לאחר שרשרת הישגים יפה, הגיע מכבי קביל ליפו למשחק בית מול קריית מלאכי, כשבאוויר מרחף חשש מהתוצאה. היות ולטענת אוהדי יפו המושבעים, יש מנחוס על המגרש בחולון, ויפו לא מצליחה לנצח בו כמעט אף פעם. מקווה שננצח, נמשיך את המומנטום. בגשם אנחנו אוהבים לשחק. ואנחנו סומכים על הבחורים שלנו, על הדשא, הם יודעים מה לעשות. חייבים לנצח. המטרה במשחק זה הייתה ברורה, לאסוף 3 נקודות ולהפיל למקום השלישי בליגה א' דרום. התוצאות המצוינות במשחקים האחרונים הפיחו שוב תקווה בלב האוהדים שחלום העלייה עדיין בהישג יד. תן לנצח היום בעזרת השם, אחת כך נדבר. על הניצחון של היום אמן! אלא שבמגרש הייתה התמונה שונה מאוד. שחקני מכבי יפו לא ממש הגיעו למשחק, ולא הצליחו לחבר מהלכים אפקטיביים ולסכן את שער היריבה. שזכו למזג אוויר נעים יחסית, המשיכו לקוות ולעודד. אך בכדורגל, כשלא מפקיעים, סופגים. בדקה ה-20 מוצא כחלון את עצמו לבד מול למל, בועט בחוזקה ולמל הודף, אך כחלון משתלט על הכדור החוזר ולא מותיר ללמל שום סיכוי. 1-0 לקריית מלאכי בחולון. גם לאחר השער לא מצאה יפו את עצמה. למל, שוער יפו, המשיך להיות המסתיים במגרש. בסיום המחצית ירדה יפו בפיגור 0-1. מנצחים, אל תדאג, מנצחים. האווירה בחדר ההלבשה של יפו במחצית הייתה כבדה. מנצח. כמה? לא יודע, אבל מנצח. רק עוד לא נגמר, אבל כמו שזה נראה, זה לא טוב. אין, אתה לא יכול לשחק פה, מנחוס, אתה יודע מה זה מגרש מנחוס? ניצחת את מרמורי, כל העונה, ניצחון אחד, רמפר. הולך לנו בבת ים, הולך לנו בחוץ. השנה שלי, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, למה אתה לוקח ללב? אין, המגרש מנחוס, מנחוס, תכתוב עוד הפעם, מנחוס. גם המחצית השנייה לא הביאה בשורות חדשות ליפו, שמצאה עצמה יותר מאוימת ממאיימת. האורחים משכו זמן כמובן למורת רוחם של אוהדי יפו והשופט. בדקה ה-64 מבצע מור סיאנו, קשר קריית מלאכי, עבירה ורואה את הצהוב השני. קריית מלאכי נשארת ב10 שחקנים וליפואים הרגשה שאולי עכשיו יהיה לשחקנים סיכוי לכבוש. בדקה ה-68 מוכנס יאיר כהן צדק במקומו של יניב סבג. כהן צדק הכניס חיים בתנועה למשחקה של מכבי יפו.
בדקה ה-70 בועט ויצמן מ-18 מטר, שוער קריית מלאכי שומט, מרציאנו משתלט על הכדור ומוסר לחן מלכה שכובש, אך השער נפסל בטענת נבדל. בזמן שנותר, התקיף היפו ללא הפסקה את שער קריית מלאכי, אך האורחים התבצרו היטב וידעו לסכל את החוד הבלתי מדויק של יפו. בסיום ניצחו קריית מלאכי 0-1, ניצחון שגנז סופית את חלומות העלייה של יפו. בעוד האורחים חוגגים, נותרו אוהדי יפו מתוסכלים. תיאוריית המנחוס הוכיחה את עצמה. זה מגרש מנחוס, אני אמרתי את זה פה, יש לך מנחוס במגרש הזה. אתה לא מנצח פה, אתה לא מוציא נקודות פה, עזוב אותך. דקות לאחר סיום המשחק התפתחה קטטה אלימה ביציע. למה יפו משתלח? אלי קליש נראה בכל מקום, מרגיע, מפשר, מנמיך את הלהבה. תרגיעו את כולם, תרגיעו את כולם עכשיו. ואנו פגשנו קשיש לוחמני, שריף מטעם עצמו. מחשש למאומה רבתי, הוזעקו כוחות משטרה רבים למקום. מקללים, תקללו במגרש, לא מחוץ למגרש. מרביצים לילדים, אתם מרביצים, אתם תבואו אלינו, אתם מתים. להתפזר, להיכנס ולחרים ולנסוע מפה. נתחיל מעצרים, תעזרו את המקום. כולם הלכו, אבל עוד 10 דקות, 10 דקות, תראה, כולם הולכים כמו תקלה. שיהיה לכם יום טוב. גם לך מות. זה לא דבר בריא שיש את כל הבלגן הזה בסוף המשחק, בגלל זה פחות קהל בא. אנשים לא אוהבים את הדבר הזה, אין מה לעשות, זה מה יש. תמיד שאנחנו מגיעים לבאר, אנחנו חוזרים 10 שנים אחורה. כל הפסד של נקודה וכל הפסד של כלשהו, מכניס פה את כל המערכת לסחלול כזה גדול, רבים, משתוללים, באים בטענות לקריית מלאכי, מה קרה? באו לכל נקודות ואנחנו... משחק קלה שלנו, לא הלך היום. ממשיכים הלאה, מקווים לטוב, שבת שלום. לא הגיע לנו, לא באנו למשחק. מה להגיד, לא הלך, שבוע הבא נתקן. זה המבחן האופי עבורנו, וזהו, 1-0 קטן, מאוד מורזבים. אם זה השחקנים, אם זה הצוות המקצועי, אם זה המועדון, אם זה הקהל, המון אכזבה יש. חלק מכדורגל.